אם אתם משווקים ובחרתם להעליב מישהו, רק תוודאו שמי שאתם מעליבים זה לא קהל היעד שלכם. אני עכשיו גללתי, אוקיי? ואני ראיתי איזשהו סרטון של מדריכת התפתחות שאומרת, אל תרימי את הרגליים של התינוק שלך כשאת מחתלת אותו כי את פוגעת בו. אמהות הן העם שיש לו כל כך הרבה איסורי מצפון על כל צעד שהן רק עושות ועל כל פעולה שהן פועלות. עכשיו, להגיד לאמא שהיא אחרי לידה, עם כזה חמודי קטן חמוד ומתוק, להגיד לה, את מרימה את הרגליים שלו בצורה כזאת, את פוגעת בו. זו אמירה שהיא לא רק פוגעת, היא גורמת לי, כזו שצופה בך מהצד, בפעם הבאה כשאני מחליפה לו חיתול, להיזכר בך, בזאת שאמרה לי את זה. אבל מה אני ארגיש בלב? האם אני ארגיש, וואו, היא נתנה לי פה טיפ טוב, היא נתנה לי משהו חשוב, או שאני אגיד, אוי, היא אמרה לי פה משהו מפחיד. אני רוצה לזכור אותך כבעלת העסק בפן חיובי. במקום להגיד לי את המשפט, אם תעשי ככה, תפגעי בבן שלך, תגידי לי, כדי להימנע מנזקים אצל תינוקות, כדאי להימנע מלהרים את הרגליים שלהם מעל גובה, לא יודעת מה, פופיק, אוקיי? וככה, כשאני אבוא ואחליף לילד שלי טיטול, ואני ארצה להרים לו את הרגליים, אני רגע אזכר, רגע, אולי עדיף לא להרים לו את הרגליים, כי זה עלול לפגוע בו, לא פגעת בי אישית, וככה אני אזכור אותך יותר לטובה.